בוקר טוב לכם, קודם כל אני צריך לתקן, מתי הוא מורי ורבי ולא הפוך, אבל אנחנו חברים אפשר להגיד. היוזמה הזאת היא מאוד מאוד ברוכה כמו שכבר נאמר. אני חשבתי על זה, אנחנו בזמן האחרון, מאז שפתחנו את בית חולים ילדים, יצא לנו המון פעמים במסגרות כאלה ואחרות, במסגרת באמת שישי בריא, היה פה ציבור ירושלמי די גדול, כל מיני, היה לנו פה הפנינג לילדים של ילדי ירושלים באוגוסט, המון חוברות כאלה ואיזה מין מסע של כמה חודשים כבר, שבעצם משהו משדר שזה מקום הכי סבבה בעיר, פחות או יותר. מקום יפה, מקום כיפי, מקום עם ליצנים ועם צבעים ועם פרחים, ואתם מוזמנים אחרי זה לבוא ולראות איך זה נראה, וכולם מחייכים וכולם מאושרים, ובעצם כשאתה חושב על זה, אז אנחנו בית חולים בסופו של דבר, אנחנו מנסים לפתור בעיות ותחלואה, ולפעמים תחלואה קשה, לפעמים תחלואה שכרוכה בהרבה מאוד עצב. אז איזה מין דבר הזה, אני לא יכול לחשוב שהיו עושים יום שישי, אני יודע מה, לאנשים שפשטו את הרגל, בואו נעשה כיבוד, אבל אני כן חושב, בכל אופן, שהדבר הבולט בבית חולים, במה שאנחנו מרגישים שאנחנו ייצרנו, שאנחנו מייצרים, מלבד זאת שיש פה, אני מאמין באמונה שלמה ובאופן הכי לא אובייקטיבי שבעולם, שזו רפואה ממש מעולה מבחינה מקצועית, כמו שאמר פרופסור הלוי, ברוב המכריע של הדברים, תמיד יש דברים שהם, יש מה להתקדם, או שהם לא הכי בולטים אצלנו, אבל זה לא משנה, ברוב המכריע של הדברים, אנחנו, אני חושב, מספקים רפואה נהדרת, אבל אם אני חוזר לסיפור של האווירה שנוצרה, איכשהו, אני באמת חשבתי על זה, אני חושב הרבה בזכות הרופאים פה, רק בשביל מולי יושב מתי ארליכמן ואלי פיקר, וכדוגמה להרבה אחרים, והצוות פה, וכל מה שמסביב, שזה כאילו שולי, נוצרה איזו אווירה, שזה לא, שעושה איזה, מצליחה לנתק בין העצב ולפעמים אפילו עצב עמוק, והקונוטציות המאוד שליליות שיש לרפואה, לרפואת ילדים, מצליחה לנתק אותה. וזה לא פרפרזה לומר שיש ילדים פה כל שבוע, שבעצם לא כל כך רוצים ללכת הביתה. כשהם יוצאים מהאשפוז, אפשר, אני מקבל אינסוף תגובות, אינסוף מכתבים, באמת עם חיוך, עם כל התמיכה שיש מסביב, איכשהו ניתוק בין התחושות המאוד שליליות שקשורות לרפואת ילדים, לבין המציאות, ואני חושב שעל זה אנחנו יכולים להיות מאוד גאים, וכמו שאמר פרופסור הלוי, אנחנו רק רוצים לידות, לי עצמי נולדו נכדים תאום ותאומה שלשום, וזה פה, אני מוכרח לומר, באופן לא מפתיע, אז רק ללידות ולביקורות, וגם במכוני היום, הרפואה אמבולטורית, שהיא לא אשפוזית, רק דברים טובים, אבל גם כשלא וגם כשצריך, ואני חושב ברוח מאוד מאוד ידידותית למשתמש, זאת אומרת, אני חושב שכולם יסכימו שרופא בחדר המיון מדבר איתם פה, אני לא אומר שמקומות אחרים זה אחרת, אבל הוא לא מתנשא, הוא נעים, הוא משתף, הוא מסביר, לפעמים אפילו לא יותר מדי, טוב תגיד מה לעשות כבר, אל תיתן לי הרצאות הבוקר, אז אני חושב שזה המסר וזאת הרוח, ואני שמח שתתעדכנו היום בדברים התכליתיים שצריך להתעדכן בהם, ושתהיו חברים שלנו בלי הפייסבוק, תשארו חברים שלנו. יום טוב.